להאמין בדבר שלא ראינו אף פעם, זה לא דבר קל. איך מגיעים להאמין בדברים שלא רואים? צריך לפתוח את העיניים שלך. האמונה באה רק מהסתכלות, מהראייה, אתה רואה. אתה רואה איך הבריאה, אתה רואה איך דברים גודלים. פעם מר רב שך הלך לבקר איזה חולי, שהיה חולי גדול. אמר לו, אני רואה שאתה חולי, ואני רואה שאתה קצת בדיכאון, שאתה לא יכול ללמוד. אמר לו, שמע, אני רוצה שתסתכל החוצה ותראה עכשיו העלים מתחילים לצאת. תראה השמש, תראה השמיים הכחולים, תראה העצים. החורף כבר חלף, הלך לו. עכשיו מתחיל בו האביב, עכשיו פסח מתקרב. אמר לו, רק לחשוב מי ברא כל זה. רק לפני שבועיים לא היה כלום, פתאום הכל בא. הכל בא מהקדוש ברוך הוא. בזה שאתה חושב על הבריאה, זה נקרא שאתה לומד תורה, ואתה מחזק האמונה שלך. לפעמים אפשר להיות קשור עם הקדוש ברוך הוא, רק בזה שאדם אומר, וואו, מה רבו מעשיך השם. אדם מתפעל מהבריאה של הקדוש ברוך הוא. אדם שמתפעל מהבריאה של הקדוש ברוך הוא, זה תורה, זה אמונה.